שלום לכולם וברוכים הבאים לצ'יק צ'אק, מערכת שתעזור לכם לעבור את מבחן המתווכים בקלילות וביעילות. תראו, חיכינו הרבה מאוד זמן לצלם לכם את הסרטון הזה, אחרי המון עבודה קשה, לילות כימים, סוף סוף אנחנו משיקים ואתם תוכלו לתרגל וליהנות מהמערכת החזקה והעוצמתית ביותר שקיימת. אז בסרטון הזה אני אעבור איתכם על איך נרשמים, איך אנחנו מתחברים למערכת, איך אנחנו רוכשים חבילה, ואיך בעצם אנחנו מתרגלים שאלות וסקירה על המערכת אני הולך לעשות. אז ככה, כרגע אנחנו באתר, אוקיי? בואו נגלול טיפה למטה. שימו לב, יש לכם פה 24/7, מכל דפדפן תוכלו להתחבר. אלו הם החבילות שלנו. כאן יש לכם שאלות נפוצות. מתי המבחן? ב1/8, כל מיני שאלות, תעברו עליהם. אז ככה, בואו ניגע בחבילות. אלו הם החבילות. דאגנו שיהיה מחירים באמת לכל כיס. אנחנו באמת רוצים שכמה שיותר יתרגלו ויצליחו לצלוח את המבחן. כי המבחן האחרון רק 50% עברו אותו, וזה מאוד מאוד נתון לא נורמלי. אז ככה, יש לכם 25 שאלות בחינם, יש לכם 350 שאלות, 500 שאלות. בואו נרשם למבחן חינם כרגע לצורך הדגמה. אז אנחנו לוחצים על התנסות חינם. אנחנו עוברים לעמוד של הרשמה למערכת. כמו שאתם רואים, הכינותי מראש. נשאר לי למלא רק את הסיסמה. כמובן שאתם תמלאו את הפרטים שלכם. ואחרי ששמתי סיסמה, אני לוחץ על להירשם. והמשתמש נוצר בהצלחה. שימו לב, אני מעתיק את האימייל, שם את הסיסמה שלי, לוחץ כניסה, ובום, אנחנו בתוך המערכת. שימו לב איזה יופי יצרנו לכם. עכשיו אני אעבור איתכם על הכל, ובואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, יש לנו כאן התראות. כרגע אנחנו נמצאים במסך הבית. יש לנו כאן את ההתראות. כמו שאתם רואים, ברוכים הבאים לצ'יק צ'אק. תתכונן למבחן הקרוב, יש לכם טיימר מתי המבחן יהיה, עוד 25 יום, אז כדאי שתתחילו ללמוד. יש לכם 25 שאלות בחבילה הזאת, בגלל שבחרנו חבילת חינם. נעשה מבחן אחד ואני אעבור איתכם על כל הנתונים כאן ונסביר אותם. אז קדימה, בואו נתחיל עם כל השאלות, אני נכנס לכל השאלות. שימו לב, יש לי כאן את נראות התשובה. מה זה אומר נראות התשובה? זה אומר הצבע שאני לוחץ במבחן יקיף לי את התשובה בצבע שבחרתי כאן. תכף נראה את זה במבחן. מי שרוצה שיבחר תכלת, שיבחר סגול, יש לכם אופציות. אני בוחר תכלת כרגע. תוספת זמן. מה זה אומר? ללא תוספת זמן, במבחן האמת יש לכם שעתיים מבחן. מבחן שיהיה לכם בבנייני האומה יש שעתיים. מי שהגיש למשרד המשפטים טופס להערכה לקבל תוספת זמן, כנראה שהוא יקבל זכאות ויהיה לו עוד חצי שעה למבחן, סך הכל 2.5. אם תלחצו פה כולל תוספת זמן, אתם מקבלו את החצי שעה הזאת. אני כרגע עושה ללא תוספת זמן, אבל מי שגם רוצה להאריך את המבחן שלו, אז ככה הוא יכול לשים עוד חצי שעה ספר במערכת. יפה. עכשיו נעבור לתצוגת החוק. מה זה אומר? כולל תצוגת החוק, אומר שכל שאלה שתהיה במבחן כרגע, אתם תראו את החוק ממנה, לאיזה חוק היא שייכת. עכשיו במבחן האמת, לא באמת קיים לכם את החוק, אתם לבד תצטרכו לגלות אותו, דרך השאלה שתקראו, אתם צריכים להבין איזה חוק זה. ואם תתרגלו כאן, כמו שאנחנו ממליצים, לתרגל הרבה ללא תצוגת החוק, אתם כבר לבד תבינו איזה חוק כל שאלה, אבל כרגע אני אעשה כולל תצוגת החוק. עכשיו אנחנו בתצוגות התשובות. מה זה אומר? הצג תשובות. הצג תשובות זה אומר, תוך כדי מבחן, אם אני אסמן תשובה, אני אראה אם היא אדומה או ירוקה. אם צדקתי, היא תהיה ירוקה. אם טעיתי, היא תהיה אדומה. אני כרגע אעשה את זה הצג בסוף המבחן. אם אני לוחץ כאן על הצג בסוף המבחן, זה אומר שאני אראה את התשובות האלה שבחרתי. כרגע בחרתי תכלת, שנסמן תשובות במבחן, זה יהיה תכלת. נראות הטיימר. שימו לב לאיזה רמה ירדנו. שימו לב, יש לכם פה נראות הטיימר, אתם בוחרים איזה טיימר שאתם רוצים במבחן, גם בחצים. אני מאוד אוהב את הטיימר הזה ואת החץ הזה.
ירדנו איתכם לרמה של רזולוציות שיהיה לכם חוויית למידה כיפית, ולא ללמוד מדפים עם מרקרים ולהקיף תשובות. הכל נמצא לכם במערכת אחת טובה ונגישה 24/7. אוקיי, יש לכם פה שאלות מהחוקים. למה זה כרגע חסום? כי אנחנו במשתמש חינם, וכמו שאתם רואים גם שאלות שטעיתי חסום וגם אגרל שאלה. ברגע שנרכוש חבילה, תכף אני אראה לכם איך, הם ייפתחו לכם. סך שאלות 25, למי שלא יודע, במבחן האמת יש 25 שאלות, ועכשיו אני מתחיל מבחן, אני עושה התחיל מבחן. זה אתם תקראו שיהיה לכם משתמש, אני כרגע מדלג, כי אני רוצה להראות לכם את המערכת. ובום, אנחנו בתוך המבחן, שימו לב, שעתיים התחילו, יש לכם כאן את המועד של המבחן, איזה מספר שאלה ואיזה חוק השאלה מתייחסת. אם אני רץ כאן, שימו לב לחוקים, חוק המקרקעין, חוק המחר, חוק החוזים, ככה אתם יכולים לראות. כרגע אני מתחיל לתרגל, אתם רואים, הנה התשובה התחלת שבחרנו. אגב, זה שמור שאלה. מה זה אומר? לחצתי על זה, השאלה הולכת לי לכאן, לשמורים שלי. למה זה טוב? בא לכם לשמור איזה שאלה שהסתבכתם איתה, או שאתם לא הצלחתם לתרגל אותה, ובא לכם לחזור אליה, שומרים אותה, ואחרי זה אני אראה לכם איך אפשר לראות את התשובות ואיך לתרגל. אז ככה, בואו נרוץ. אני כרגע סתם מסמן תשובות. כמובן שאתם תקראו טוב טוב ותענו כמו שצריך. אני רק לצורך התרגול. בואו נראה. שימו לב עוד משהו, זאת שאלה מאוד ארוכה. למי שנוח יכול ללחוץ על הכפתור כאן למעלה, ויהיה לו את זה על כל המסך. מי שרוצה יכול גם ככה לתרגל. אני יותר אוהב ככה, אז אני מחזיר לזה. אבל מי שרוצה לראות את השאלה על כל המסך, יש לו אופציה. אז בואו נמהר ככה בשאלות, אני אסיים אותם. שימו לב, עניתי 24 תשובות, כולם בצבע תכלת. אתם רואים שהתשובה פה, שאלה 25, עוד לא עניתי עליה, היא אפורה. מה שלא ענינו אפור. עכשיו, ברגע שאני לוחץ תשובה, יקפוץ לי פה כפתור הגש מבחן. שימו לב, ראיתם את הכפתור הזה שקפץ פה? מה זה אומר? זה אומר שאם לא פתרתם את כל המבחן, אתם לא יכולים להגיש אותו. אתם מבינים? ככה עשינו את זה שפתרתם, תסיימו את כל המבחן ורק אז אתם יכולים להגיש. ועכשיו אני אגיש את המבחן. בואו נראה את הציון שלי. ציון 20. כמו שאתם רואים, לא כדאי לנחש במבחן האמת. מי שמנחש פשוט ייחשל. אז כמו שאתם רואים, נכשלתי. 5 תשובות נכונות, 20 תשובות לא נכונות. אני יורד למטה. אני רואה איזה תשובות, מאיזה חוקים עניתי נכון, ואני רואה מאיזה חוקים טעיתי. כמו שאתם רואים, יש לי את הכפתור כאן, חזור למבחן לקבלת משוב, אני חוזר למבחן, ואני רואה את כל התשובות שעניתי בצורה מדויקת, עם התשובות בתוך החוברת, בתוך הספר, איפה נמצא כל תשובה. אתם רואים עמוד 48, סעיף 126א, יש לנו את כל התשובות לכל השאלות. אתם ככה יכולים לראות, הנה 5 תשובות שעניתי נכון, וכל השאר טעיתי. אז אני הולך למסך הבית. בואו ונראה. כרגע אני במסך הבית. שמתם לב, סיימתי את המבחן, אין לי חבילות אין לי שאלות יותר בחבילות, וכמו שאתם רואים, עניתי 25 שאלות. שביעי זה היום. אתם רואים, אנחנו בשביעי. יש לכם ככה אופציה לראות כמה עניתם כל יום בגרף. יש לכם גרף של חודש גם, אם תרצו. פתרת נכון לאחרונה, עניתי 5 שאלות נכונות, זוכרים? למדת עד כה 100% מהחומר הלימודי. מה זה אומר? זה אומר שפתרתי 100% מהחבילה שהייתה לי. פשוט מאוד. היה לי פה 25 שאלות, סיימתי אותם, פתרתי 100% מהחומר. כמובן שאם רוכשים חבילה, זה מתאפס וזה הופך להיות מותאם לחבילה שלכם. אוקיי, אז עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה סטטיסטיקות רגע. נכון, עניתי 5 שאלות, הנה הן מופיעות פה, עניתי 5 שאלות, צדקתי, הנה הן מופיעות כאן, טעיתי ב-20,
הנה, הן מופיעות כאן. עכשיו, בואו ונלך לשדרג את החבילה. אנחנו נכנסים להגדרות, הולכים לחבילה. לצורך העניין אני אבחר בחבילת פרו, 350 שאלות, אני לוחץ על שדרג חבילה, הכי פשוט שיש, יורד למטה, ממלא את הפרטי אשראי שלי, בואו נמלא רגע, ולוחץ לתשלום. לחצתי לתשלום, כרטיס חויב בהצלחה, ממתינים שנייה והופ, יש לכם חבילה, שימו לב איזה יופי, יש בבעלותך חבילה הזאתי, תמיד אתם יכולים לשדרג חבילות אם נגמר לכם השאלות בה, שימו לב טוב לדעת, אם תשדרג את החבילה תשלם רק את ההפרש בין החבילות. אז ככה תדעו שלא נגבה מכם מחיר מלא, רק את ההפרש, שזה 150 שקל בין החבילה הזאת לזאת. יפה, אני חוזר למסך הבית, כמו שאתם רואים 350 שאלות, בואו ניתן רענון קטן, 350 שאלות בחבילה, ונפתחו לי שאלות שטעיתי ואגרל שאלה. יפה. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה שאלות שטעיתי. בואו ניכנס לשאלות שטעיתי. שימו לב, ה-20 שאלות שטעינו ושאלות שצדקנו, 5. כל השאלות שנתרגל במערכת הולכות לכאן, לשאלות שטעיתי. עכשיו, למה זה טוב? כי כשאני לוחץ על שאלות שטעיתי לדוגמה, ואני עושה קל, בואו נעשה, עשינו לכם כזה ממשק עם פסילות, ככה שלא תרגישו מבחן, שאתם במבחן. בא לכם לתרגל קצת פסילות ולא לעשות מבחן של שעתיים, אז יהיה לכם כאילו את הקטגוריה הזאת, שאלות שטעיתי, בואו נראה איך זה נראה. אני עושה עם הגבלת זמן ללא. מעולה, בואו נתחיל. כל שאלה שאני אפתור פה נכון, היא הופכת לי לשאלות שצדקת. עכשיו, נכון, טעיתי 20 פעם, עכשיו תיקנתי שאלה, זה אומר ש19 שאלות טעיתי ו6 צדקתי. זוכרים? זה היה 25. בואו נמשיך. הנה עוד אחד. אז עכשיו אני עם 7 שאלות שצדקתי. בואו נראה אם אני מצליח לעשות עוד. כרגע אני עם 8 שאלות שצדקתי, 9 שאלות שצדקתי. אתם רואים שאני טועה, שימו לב, יורד פה פסילות. כרגע אני עם 9 שאלות שצדקתי, ובאסה, נגמרו לך הפסילות, מזמינים אתכם לעשות שוב. אני עושה התחל מחדש, אמור להיות לי 9 שאלות שאני צודק. בואו נראה. בול, אתם רואים, יש לי פה 9 שאלות ושאלות שטעיתי. כל שאלות שאתם טועים ואתם מתרגלים פה, וצדקתם, הופכות להיות שאלות שצדקתם. זה לא עובד הפוך. זאת אומרת, שאלות שצדקתם, אתם לא יכולים לטעות בהן, כי כבר צדקתם. יפה. עכשיו אני הולך לשמורים שלי. זוכרים ששמרנו שאלה במבחן הראשון? אם אני לוחץ עליה, הנה התשובה שלה מופיעה לי כאן. שימו לב איזה יופי. אגב, אני יכול להסתיר את התשובה. אם יש איזו שאלה קשה שהסתבכתם איתה, שמרתם, אתם תמיד יכולים לראות את התשובה. אגב, אתם גם יכולים למחוק אותה, כרגע אני לא אמחק, ומכאן אני מוחק את כל השאלות של השמורים שלי, כרגע אין סיבה למחוק. יפה, עכשיו בואו נלך לסטטיסטיקות, אמור להיות לי פה 9 תשובות שצדקתי, הנה, ו16 שאלות שטעיתי. יש לכם אופציה כאן לפתוח את זה, לעשות לפי מה שצדקתי, ואז אתם רואים מה צדקתם הכי הרבה, מה טעיתם הכי הרבה, אתם מבינים? לדוגמה, פה טעיתי הרבה מחוק המקרקעין, והרבה מאוד הם אוהבים לשאול על חוק המקרקעין, מה שאני לא ממליץ לטעות פה, אבל תכף אנחנו נתרגל. בואו נראה רגע את סטטיסטיקות עברנו, בואו נחזור למסך הבית. יפה, 350 שאלות, ויש לנו כאן אגרל שאלה. מה זה אומר אגרל שאלה? בואו רגע נראה בסטטיסטיקות. נכון, אמרתי לכם שחוק המקרקעין לא טוב לטעות. אני הולך עכשיו לתרגל שאלות רק מחוק המקרקעין. אני שם פה חוק המקרקעין, מסמן אותו. מעולה, בואו נתחיל. אני מקבל שאלות מכל המבחנים של חוק המקרקעין, אתם רואים פה? והוא מראה לי גם את המועדים. ואני מתחיל לתרגל. שימו לב, אני מתרגל. כרגע אני לא מפסיק לטעות, כי אני ככה עושה בלי לראות. נו, מה יהיה? סבבה, תרגלתי 10 שאלות, אני עושה חזור למסך הבית, 340 שאלות, אתם רואים?
שאלות שענית יסומנו לכם כאן, כי התחלתי לתרגל שאלות מחוק המקרקעין, וכמובן שהכל הולך לסטטיסטיקות, אתם רואים, 25 טעיתי, תמיד אני יכול לשפר אותם כאן בשאלות שטעיתי, ועכשיו אני רוצה לעבור איתכם על מבחני עבר. אוקיי, אלה כל המבחנים שאנחנו חושבים, ואנחנו יודעים שמכאן התחילו להיות המבחנים הקשים ביותר. משנת 2018 הרמה עלתה, לא הכנסנו לכם מבחנים משנת 2011 וכן הלאה, כי אין צורך. השאלות שם לא יישאלו, וזה סתם שאלות קלות. במבחן הזה שהיה ב9 למאי, 50% מהנבחנים לא עברו את הבחינה. 50%, זה אומר שעל כל 2 חברים שניגשו למבחן, אחד מהם נכשל. אז מה שאנחנו ממליצים זה לתרגל כמה שיותר שאלות, ואגב, אתם רואים את הסימן הירוק הזה כאן, אבי? זה אומר שפתרנו את המבחן הזה, סיימנו אותו. אם ניכנס אליו, תמיד אתם יכולים להיכנס אליו ולראות את התשובות שעניתם, אתם רואים? זוכרים שענינו 5 נכונות? הנה הם. אז זה כאילו המבחן שפתרנו, ותמיד תמיד תמיד יופיע לכם וי ליד מבחן. בואו נגיד עכשיו אני עושה את ה-11 למאי 2023, נכנס אליו. אתם רואים, אני עושה פה מבחן, בואו נעשה נגיד ככה, התחיל מבחן. אני רוצה רגע לתרגל אותו בזריזות, בואו נתרגל אותו מהר, רק כדי להראות לכם למה אני מתכוון. אנחנו ממליצים לכם כמה שיותר לתרגל שאלות, כי המבחנים באמת בשנים האחרונות הפכו להיות מאוד מאוד קשים והם מקשים, אבל אל תדאגו, עם המערכת הזאת הכל ייראה אחרת. אוקיי, אני מגיש את המבחן, קיבלתי 24, אתם רואים שוב לא שווה לנחש. צדקתי ככה, אני עושה הצג תשובות, רואה את התשובות, מה שבא לי לראות, לא משנה, אני הולך למסך הבית, כמובן שהכל מתעדכן לי, שימו לב, ואני הולך למבחני עבר, אמור להיות לי וי פה, והנה יש לי וי ב-11 למאי, יש לי וי ואנחנו רואים שתרגלנו גם את המבחן הזה, וסיימנו אותו. עכשיו, יש משהו בכל השאלות, מה זה מבחני עבר? בואו אני אעשה לכם קצת סדר בין מבחני עבר לכל השאלות. מבחני עבר זה כל המבחנים המסודרים, ממש לפי השאלות שהיו עם תשובות מפורטות לספר. אבל אם עכשיו בא לי לעשות מבחן של 5 שאלות, אני הולך לכל השאלות. מה זה כל השאלות? אתם יוצרים לעצמכם מבחנים. איזה מבחן שאתם רוצים אתם יכולים ליצור לעצמכם. אני עכשיו יוצר לי מבחן עם 5 שאלות. אוקיי, אני בחרתי לי מבחן עם 5 שאלות. לדוגמה, בא לי לתרגל את חוק הירושה. איפה חוק הירושה? אני מתרגל את חוק הירושה. כמובן שאפשר לתרגל חוקים. בואו נעשה את חוק המתווכים יותר טוב. כמובן שאפשר ללא הגבלה לתרגל את החוקים, אבל כרגע אני עושה רק חוק המתווכים. ואני יוצר לי מבחן רק מחוק המתווכים. אני עושה התחיל מבחן, מעולה, בואו נתחיל. שימו לב, יש לי מבחן עם 5 שאלות, רק מחוק המתווכים. תראו איזה יופי. אני פותר אותם. בואו נראה אם אני צודק באיזה משהו. אגש מבחן, וצדקתי בשאלה אחת. אני חוזר למבחן לראות אותה, וצדקתי בשאלה 4. הבנתם? אז ככה יצרתי מבחן, ומאיזה חוק שאני רוצה. אז חברים, אני מאחל לכם הרבה בהצלחה, שמחים שהצטרפתם אלינו, אנחנו כאן לשירותכם, אנחנו כאן זמינים, נעשה הכל כדי לעזור לכם לעבור את המבחן, ושיהיה לכם המון בהצלחה. תודה רבה.